מלחמת הירושה של ג'ין הקמן, מי יזכה ב$80 מיליון. סיפורי ירושה תמיד מעוררים סקרנות, אבל המקרה של ג'ין הקמן, כוכב הקולנוע המפורסם, הוא סיפור מטלטל במיוחד. מה קורה כאשר אב מחליט להוציא את ילדיו לגמרי מהצוואה? הקמן, שצבר הון עתק של $80 מיליון לאורך קריירה מרשימה, החליט לתת טוויסט דרמטי שלא היה מבייש תסריט הוליוודי. הוא לא הותיר דבר לילדיו בצוואתו. אבל כאן מתחילה העלילה האמיתית. הילדים לא מתכוונים להיכנע בקלות. פרט מעניין שישמש אותם כנשק משפטי, בקליפורניה, החוק מגן על ילדים במקרים כאלה. גם אם הם לא מופיעים בצוואה, יש להם זכויות שהמערכת המשפטית מכירה בהן. עורכי הדין של הילדים צפויים לטעון מספר טיעונים מרכזיים. פגיעה בלתי מוצדקת בזכויות הירושה, חוסר כשירות של האב בעת כתיבת הצוואה, קיומם של יחסים משפטיים מורכבים שהשפיעו על ההחלטה. לפי חוקי קליפורניה, הילדים נחשבים כיורשים במקרים שבת הזוג היורשת על פי צוואה נפטרה לפני המוריש. תרחיש אחד ברור, בית המשפט צפוי לשמוע סיפור מורכב של יחסים משפחתיים, כאב וכעס. הילדים יצטרכו להוכיח שההדרה שלהם מהירושה אינה צודקת. האם ילדי משפחת אקמן יצליחו לשבור את הצוואה? האם יזכו בחלק מהונו העצום? זהו סיפור שרק בית משפט יכול לכתוב את סופו.